בלילה בלילה, כתבה ריקי זקן. בלילה בלילה עולות בי מחשבות, קצת על מחר, קצת על היום. בלילה בלילה לפעמים מחכה לבוקר שיעלה כבר, שהשמש תזרח ויתחיל יום חדש. לפעמים בלילה אני נרגש שמחר יש יום חדש. אך כעת ירח בשמיים וכבר נעצמות לי העיניים. שר הכוכב שט, שר הכוכב על אונייה נעלמת בלב ים. אני שוכב לי במיטה, תכף נרדם. בלילה בלילה עולה בי תנומה, מדגדגת באף, ראש שמה ונמה. בלילה בלילה אט אט נעלמות המחשבות ואני נרדם. לילה טוב.